עוד שיעור אחד שנעסוק בו באחדות ופירוד, בהשקפה המאחדת, השקפה המפרדת. תפיסה שההוויה כולה היא אחדות, אחדות אונטולוגית, אחדות מהותית. התפיסה שההוויה היא ריבוי אינסופי של דברים נפרדים אחד מהשני, והמשמעות של כל אחת מהתפיסות, כל אחת מההשקפות. אחר כך נמשיך הלאה, אבל זה בסיס להרבה מאוד דברים. התחלנו בשבוע שעבר, זאת אומרת בפסקה השנייה עכשיו. שתי השקפות עולם הן. השקפה המאחדת והשקפה המפרדת. השקפה המאחדת רואה את כל החזון של נמצאים מפורדים זה מזה רק בתור טעות החוש ומיעוט ההערה. למיטת המציאות היא רק אחדות גדולה. והנמצאים הרבים והשונים הם רק גילויים מיוחדים. איברים שונים, צבעים וגוונים שונים של אותה חטיבה האחדותית. והשקפת האחדות מביטים על הכל, ואז עם אלה מתבצר חשבון הטוב, כי הכל ביחד בוודאי הוא טוב בתכלית הטוב, והוא עוד הרבה יותר טוב על ידי התגלות החלקים הרעים שלו, כאילו היה חסר אותם האיברים, אותם דרכי הגילוי. בכל מה שאותה הכרה האחדותית מתעמקת ומתעצמת, ככה מתגלה היא אמיתתה בכל החידור התאומי שלה, ממשלתה לחיים, הולכות כל הרגשות על פי צביונה, ונמצא שהכל מורגש ברגע של טוב. ולטוב הטוב מתגבר, וחדווה על חדווה מתעלה, וחיים על חיים מתעדרים. וכל מה שהשקפה האחדותית מכה יותר את שורשיה בעומק, מביאה גם כן את הטוב המעשי בעולם, את החיים ואת השלום. זאת השקפה המאחדת. כמו שאמרנו, השקפה המאחדת היא אומרת שבעצם כל הוויה, כל המציאות היא תופסת באופן אורגני, כמו שאדם תופס את עצמו באופן ראוי, נכון, כאורגניזם אחד, כל החלקים שבי הם ביטויים של אחדות אחת. שימו לב, אני צריך להקדים על זה משהו, אפשר למצוא בחסידות, נגיד בחבד וכולי, או בקבלה, משפטים כמו לתאר פנוי מיני, אבל יותר מזה אין עוד מלבדו. כן, כולה קמה כלה חשיב, הכל לפניו לא חשוב, מה הוא זוהר וכו'. כלומר, שבעצם כל המציאות היא מתאפסת, או אין לה שום קיום, מול האינסוף האלוקי. זה לא השקפת האחדות. השקפת האחדות, היא אומרת שהכל באמת קיים, אבל הוא קיים באחדות, הוא קיים כאלוקי, כאחד. שמע ישראל, השם אלוקינו אחד, השם אחד, זה לא להגיד שיש אלוקים בשמיים, או אלוקים טרנסצנדנטי. אז זה לומר שבעצם הכל אחד, כן? וכל מה שיש הוא גילוי, הוא ביטוי של של האלוקי, הוא חלק מהאלוקי, הוא מאצילות האלוקי, הוא מופע של של האלוקי. כאילו אם אני יכול לחשוב על האדם כהוויה אחת שלמה שיש לה ידיים ורגליים ונפש, ובתוך הנפש יש חלקים שונים, דמיון ורצון ונפש חומרית ונפש אלוקית, ועל הכל הוא ביטוי של אחדות אחת, כן? באדם, אז אותו דבר על העולם. העולם הוא אורגן אחד, הוא הופעה, הוא עצמות אחת, עצם אחד, כן? אינסופי, שיש לו גילויים שונים. אז נכון שכשאנחנו מסתכלים בעיניים, אתם נדבר תכף על השקפה המפרדת, אם מסתכלים בעיניים אנחנו רואים הרבה דברים, אבל גם אם הייתי מסתכל על האדם, יכול להיות באופן מסוים, הייתי רואה הרבה דברים, נכון? יש, מבינים שהחושים יכולים להטעות אותנו, שהתפיסות הבלתי אמצעיות יכולות להטעות אותנו. וזו שאלה של השקפה, כלומר האופן שבו אני מסתכל על הכל, ומסתכל על הכל הכוונה בעיני השכל. השקפה המאחדת אומרת הכל בעצם אחד. עכשיו, מה זה עושה? כמו שדיברנו בפעם הקודמת, כשאני מבין שהכל אחד, אני מבין שהחלקים השונים במציאות, הפרטים השונים במציאות, בעצם פועלים ביחסי גומלין אחד עם השני, קשורים אחד לשני, בקשרים גלויים ובקשרים נסתרים. הכל קשור בהכל. זה אומר שגם דברים שנראים חסרונות, היעדר, מוות, סבל, רע וכולי, הם חלק מהאורגניזם הגדול הזה, כאילו מהאחדות הגדולה הזאת. מה זה אומר? זה אומר שכיוון שאנחנו מבינים שלכל דבר יש מקום, לכל דבר הבריאה יש לו איזשהו תפקיד, אז בתוך המכלול, בתוך הקוליות הגדולה הזאת, אז גם לדברים שכשהם תופסים אותם ברגע שלהם, בקוטן שלהם, כנפרדים, הם נראים כחיסרון, כהיעדר, כמוות, כשליליים, בתוך האחדות הכוללת. הם ממלאים תפקיד בתוך הטוב הכללי של העולם. עכשיו, זה נאמר כהנחה, אני רוצה לומר כהנחה, מה אני מתכוון?
אני לא אומר שאפשר לראות את זה, כן? אפשר לראות איך זה ככה. איך באמת כל פרט ופרט בתוך האחדות הוא בעצם חלק מהאחדות האלוקית. אבל על דרך המשל, סביר, הייתי מסתכל רק על הציפורן שלי, או רק על איזה כלי דם שיש לי פה, ולא הייתי רואה אותו בתוך ההקשרות, למה זה טוב? מה זה עושה? או על איזה כאב שיש לי באיזשהו רגע, אומר למה זה טוב? אני מבין שהכאב הזה משדר שיש איזה בעיה בגוף וצריך לטפל בה, אז אני יכול לטפל בה, נכון? אז אני יודע שזה טוב, או שהחום העולה הוא ביטוי שזה שמערכת החיסון מתמודדת עם איזה חיידק, או עם איזה משהו, והיא מגיבה והיא פועלת. אז אם מסתכל רק על החום, רק על הכאב, זה בעיה. אני מבין שזה חלק מהמערכת האורגנית שהיא פועלת לתיקון ולטוב, אז אני מבין שזה טוב. זה על דרך המשל. עכשיו, אותו דבר אני מבין, זה נכון גם לגבי כל ההוויה. עכשיו, כמובן שיש כאן הנחה, ברור, היא הנחה דתית, היא הנחה אמונית, שבוודאי מה שברא הקדוש ברוך הוא ברא לטוב. כשאני רואה את זה בבודד, אני לא יכול, זאת אומרת, זה מוות, אין מה לעשות. שאמרנו גם בשיעור הקודם. אבל כשאני מסתכל על האחדות, אז אני אומר, ודאי זה טוב. אז זה ממלא איזשהו תפקיד בתוך המערכת הכללית של הטוב, ואני גם מניח שבכל אופן אחר שבו העולם היה נברא, זה לא יכול היה להיות יותר טוב. כלומר, אי אפשר היה לדלג על על החלק הזה. כלומר, המערכת בשלמותה, האחדות בשלמותה היא המופע הכי טוב שיכול להיות של הדברים כשהם מופיעים כעולם, כמציאות, כטבע, כיש, כן? כפי שהם בתוך הסופיות, ואחרת לא יכול היה להיות. אז לכן גם החלקים שהם שלעצמם רעים, הם בתוך הכלליות ממלאים תפקיד בתוך הטוב הכולל של המציאות. לכן השקפת האחדות היא השקפה שמציעה מבט על העולם, כפי שהרב אומר כאן בתוך הדברים, ככל שהמבט הזה הוא חודר יותר, הוא מאפשר לתת ליותר דברים ערך ומשמעות של טוב. אמרנו בשיעור הקודם, גם בממד הזמן וגם בממד ההוויה, המקום. כלומר, אחרי זמן מתברר שדברים שהיו נראים לא טובים וכו', מילאו איזה תפקיד, אני יכול לפרש אותם בדיעבד. וגם בממד ההוויה והמקום, אני רואה שדבר שהוא חלק מסוים, אבל בתוך המערכת הכוללת, אני יכול להבין את התפקיד שלו, למה יש לו תפקיד. באופן הזה, דרך המבט הזה, או ההסתכלות הזאת, ראינו שהרב נותן משמעות למלחמה, נכון? למדנו את זה, נכון? למשל, זה בדיוק אופן הטיפול. כלומר, אני מסתכל על המלחמה כמלחמה, זה רע, כן? אבל מסתכל על המלחמה לתוך המערכת הכולת, אני מבין את התפקיד החיובי שלה. זה לא מפחית את הכאב באותו רגע, אבל זה, מבחינת התפיסה, זה אומר שיש לה תפקיד חיובי, חלק מהטוב הכולל באחדותו. אז זו דוגמה אחת, כן, לאופן הסתכלות כזה. באופן כזה הרב נותן משמעות גם לבחירות שליליות. נגיד, החילונות, נכון? היכול שלו להסתכל על החילונות כתופעה חיובית, מתוך שהוא רואה אותה, בתוך ההקשר הכולל של ההתפתחות ההיסטורית, התשובה, ההופעה של עם ישראל, הגילוי של האדם וכו'. ולכן, גם משהו באופן פשוט, מבחינת הפרספקטיבה הדתית, כפירה, רשע, כן? וכו', מעבר על המצוות. אבל כשאני מסתכל על זה בהסתכלות כוללת, בתוך האחדות, אז זה חלק מהמופע של הטוב האלוקי, של האחדות האלוקי. אז מה טוב בזה? אני צריך לחפש מה טוב בזה. אני מבין איך בשרשרת של קשרים, גם התופעה השלילית לכאורה כשלעצמה, ממלא תפקיד חיובי בתוך הראייה הכוללת. וכן זו הדרך בכל דבר שמסתכלים עליו. באופן הזה, כמו שרב כותב כאן גם בפסקה, כל שהיא מכה את שורשה יותר בעומק, כלומר שהיא חודרת אל תוך הפנימיות של התופעות, והיא מסוגלת להפך את המבט עליהם, היא מביאה גם כן את הטוב המעשי בעולם, את החיים ואת השלום. כלומר, היא לא רק שאלה של השקפה. זאת אומרת, אני יכול את כל הדברים האלה להגיד כפרשן, אבל בסוף מה זה משנה את המציאות? החילוני הוא חילוני, והסבל הוא סבל, כאילו בחוויה הפרטית. אז אומרת, ככל שהיא מכה שורשים יותר, כבר שאני מסוגל לא רק לחשוב את זה, לכתוב את זה, אלא באמת לראות כך את הדברים, אז ככה הטוב המעשי גדל יותר בעולם, את החיים ואת השלום, כי היא מאפשרת לי להשלים עם דברים, להתפייס עם דברים שלא יכולתי להתפייס איתם, לתת להם מקום. היא מאפשרת לי לתת ערך של חיים, להצמיח מתוך מקומות שנראים שליליים, משבריים, חטאים וכו' וכו', כי אני רואה שיש שם משהו. כלומר, בסוף, כשההשקפה הזאת היא חודרת, כשהיא מעמיקה, היא גם מאפשרת לחיים המעשיים, לבחירות המעשיות, להיות מלאות יותר, לחיים לקבל יותר רוחב, כי חלקים שהייתי מוציא אותם מרשות הטוב, שלא הייתי פועל עליהם, שהייתי משתדל להתרחק מהם או להקטין אותם, את ערכם, פתאום יכולים לקבל ערך. תופעות שליליות פתאום יכולות לקבל ערך. כן, אז לכן יש לזה גם השפעה מעשית, לא רק השפעה מחשבתית או פילוסופית. רוצה לשאול משהו? לא,
לא, אפשר? עוד משפט, אם כבר חזרתי לעצמי. כאן שכחתי, התחלתי קודם איזה מהלך, אבל לא סיימתי אותו, בגלל זה רציתי. אמרתי שברור שלא תמיד אנחנו רואים בעין בהירה איך החלק הקטן תופס מקום חיובי, טוב, כן, בתוך האחדות הכוללת. נשאר ברמה של אמונה, אני מבין שזה ככה, זה חייב להיות ככה, אבל אני לא רואה את זה. יש דברים שלא נראה עד סוף ההיסטוריה, יש דברים שנראה במשך החיים, יש דברים שלא נראה עד סוף החיים, יש דברים שמישהו אחר יראה ואנחנו לא נראה. ברור שזה כך. זה מאפשר יותר ללב להירגע, כשאנחנו מבינים שזה כך, בלי להבין את זה כיצד, בלי להבין מה יש שם, זה לא ישנה את המציאות. כן, זה נותן איזה מרגוע, איזה מנוח. אבל גם זה משמעותי, כן, הידיעה שבאיזשהו מקום, באיזשהו הקשר, חלק הרע, חלק השלילי, יש לו משמעות חיובית. גם אם אני לא יכול לתת לו משמעות חיובית ספציפית. דוגמאות שנתתי, כמו המלחמה או החילונות או דברים אחרים, שאני מצליח להסביר מה זה עושה או מה הערך של זה, אני גם יכול לעבוד עם זה, זה גם כלי עבודה. זה מאפשר איך לפעול במציאות, כן. ערך של איזושהי תופעה שנראית שלילית על פניה, נכון, אז זה נראה תכף בהשקפה המפרדת, כאילו, כן, איפה זה בא לידי ביטוי. באופן כללי אנחנו נאמר שאותה קליפה, אותם יסודות שנראים שאי אפשר להכניס אותם לתוך הטוב, הם באמת קשורים למרכיב של הפירוד. כלומר, זה אותו דבר עצמו. כלומר, הם כאלה בגלל שיש פירוד בעולם. זאת תהיה הטענה הכללית. עכשיו, איך אני צריך להתייחס לזה? איך אני אראה תכף, כי נראה תפקיד של ההשקפה השנייה. זאת אומרת, בעצם בניסוח אחר, השאלה היא האם אנחנו יכולים לגשת אל העולם רק דרך ההשקפה המאחדת, רק דרך השקפת האחדות, תפיסת האחדות הכוללת, או שאנחנו בכל מקרה יכולים להשתמש בה להרבה, אבל בסוף יישארו דברים שאנחנו צריכים לטפל בהם. יש טומאה, יש זוהמה, יש רשעה, יש משהו שישאר, גם אחרי הטיפול יש משהו שישאר, שלא נוכל לוותר על הטיפול בשיטת הפירוד, ולא בשיטת האחדות. בסדר? שאלה נכונה. טוב, כן. אפשר להציע שגם דרך השקפה מאחדת הרע לא מאבד את המשמעות שלו, זאת אומרת, הוא מאפשר את המאבק, מתוך המאבק את הצמיחה. אז הרע עדיין נשאר. נסתכל על הצמיחה שהיא בעקבות הרע שנשאר. אבל גם הרע לא היה נשאר, לא הייתה מאבק או הצמיחה. כן, עדיין הוא ישאל, יתקש מהרגע, האם זה חל על כל ההיבטים? אני לא הייתי יכול לוותר על חלק מזה? האם כל דבר עולה? כן, זאת אומרת, יש איזה גרעין שהוא, הסברת שהוא מאפשר את המאבק שמאפשר את הצמיחה, אבל הכל צריך, כן, אפשר לוותר על חלק מזה, כן, זאת אומרת, זה השאלה בכל אופן תשאל. בואו נמשיך לראות עוד צד, כי זה באמת החלק השני. לעומתה של השקפה העליונה זו נמצאת השקפה המפרדת, הרואה את המציאות המופרדה בתור חזון אמיתי. כלומר, זה לא רק אשליה. לפי השקפה המאחדת, השקפה, התפיסה של המציאות כפירוד, כריבוי, היא אשליה. היא תוצאה של תעתוע החושים. כן, אנחנו מסתכלים על העולם, אנחנו רואים ככה, אבל או של, לפעמים זה יכול להיות תעתוע של ההכרה, לא רק של החושים, אבל זה תעתוע, זה לא באמת ככה. אבל השקפה המפרדת אומרת, לא, באמת יש ריבוי, באמת יש פירוט, זה באמת ככה. זה חזון אמיתי. והזרות של כל מצוי אל משנהו, כלומר, שכל דבר, כל אובייקט, כל דבר שיש, הוא זר למשנהו, הוא אחר לחלוטין. ויש לו קיום בפני עצמו, וממילא שהם יכולים להימצא בקונפליקט ותחרות, היא תופסת לאמיתת ההכרה. כך זאת המציאות. החושים, וכל ההשגות השטחיות עוזרים על ידה, והחיים הולכים על פיה ומתגשמים. וכל מה שתוצאותיה מתגברות, הולכת היא האפלה והרשעה ומתגברת. אין קץ לעומק המלחמה שבין אלו ההשקפות, החיצונית והפנימית, חיצונית זה המפרדת, פנימית זה האחדותית, כי האורחות, הדרכים של העלילות שבעולם, של קורות התופעות בעולם, הולכות הן אל מקום אחד להוציא אל הפועל את השליטה של ההשקפה האחדותית בכל העולמים, ולשעבד את השקפת הפירוד אליה,
אמונת האחדות האלוהית היא הנשמה. נושאת בקרבה את כל אוצר החיים, את כל הרכוש הפנימי שאושר העולמי מצור בו. מנהיגי המדינות וכל הגאונים החברותיים, רגע, נחכה עם זה. תכף נראה את המשמעות הזה. אז קודם כל הוא נותן מבנה. ההשקפה המפרדת, ההשקפה שהעולם הוא פירוד, הוא ריבוי וכולי, היא, כשהיא מופיעה במלואה, אז אנשים אומרים, זאת האמת, לא שזה בדרך אל, לא שזה תעתוע, זאת האמת, ככה הוא העולם. והחיים הולכים על פיה ומתגשמים, והאפלה והרשעה מתגברת, כשההשקפה הזאת שולטת. למה היא מתגברת? כי אם כל מצוי, כל נברא, תופס את עצמו כמערכת סגורה, שאין לה קשר עם המערכת האחרת, אז בעצם כל דבר בעולם מתחרה על המקום עם משהו אחר, שאין שום זיקה בינו לבינו, כן? זאת אומרת, ההסתכלות על העולם, כאילו נגיד העולם האנושי, כאילו שיש בו 8 מיליארד אינדיבידואלים, שכל אחד סגור בתוך עצמו, כן? או אומות, שכל אחת סגורה בתוך עצמה, ואחר כך יש הרבה אחרים, אז בסוף הם נאבקים על אותם משאבים, על אותם קרקעות, על אותו כסף, על אותו, כן? שליטה, כן? אז מוכרח להיות מאבק, מוכרח להיות תחרות, כן? ככה העולם נתפס. ואז מתחרים על כבוד, מתחרים על מקום, מתחרים על שליטה, מתחרים על כסף. ככה העולם נראה. כמו שאם יש אדם בתוכו, סכסוך בין השכל לבין הרגש. השכל אומר א', הרגש אומר ב'. השכל והרגש מתחילים להתאבק. עכשיו, אדם סביר, נורמלי, שיש לו מרכז אישיות בריא, אז הוא יודע שהשכל והרגש שלו הם שני חלקים או שתי הופעות של האישיות, הם חלק מהאחדות שלו. אז הוא יחפש את הדרך לשלב ביניהם, נכון? אם לא, תהיה מלחמה, אז או יהיה שיגעון, או יהיה התפרקות פנימית, נכון? כי הוא לא מסוגל לחיות את המציאות שלו באחדות. אותו דבר ברמה של האומה, אותו דבר ברמה של החברה, ברמה של העולם, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, בואו נחשוב על זה במובן של פוליטיקה. היה נשיא לאמריקה לפני, אפשר לדבר קצת לשון הרע, זה על כן. היה נשיא לאמריקה, שהזדמנות, קראו לו טראמפ, אולי עוד פעם יהיה נשיא, אתם זוכרים אותו, נכון? רוצה לדבר רק על היבט אחד של התפיסה שלו, דווקא בארץ מאוד אהבו אותו, כי הוא היה בעדנו. אבל זה לחשוב על התפיסה שלו. היה, לפני כן, לפני שהוא עלה לשלטון, כל העולם כולו היה עסוק בבעיית האקלים ובחשש שאנחנו עומדים לפני התחממות גלובלית ואסון אקולוגי, כן, לעולם, ושהוא ממש מהם על העולם. וחתמו על כל מיני אמנות בינלאומיות לצמצום הזה, צמצום הזה, צמצום הזה, וכו' וכו'. בא טראמפ וביטל את ההשתתפות של אמריקה באמנות האלה. אתם יודעים את זה, כן? למה? מה? לא, לא בגלל שהוא חשב שזה לא אמיתי, זה לא שאלה של עובדות. מה זה? מה זאת אומרת? תסביר, כי זה של שמאלנים, יפה. מה זה אומר שזה של שמאלנים? כאילו זה שייך להם, זה לא ערך שאני יכול לדבר. מה זה עליהם הזה? כאילו, למה הוא התנגד? מה הייתה השקפה שגמר, מה פתאום שאני אשתף פעולה עם זה? שתש את המאבק האמיתי. לא יכול להיות שיש לי זיקה למשהו שאני סולד ממנו. לא הבנתי, זה פילוסופי מדי מה שאתה אמרת. לא יכול להיות שטראמפ, לא יכול להיות ש... הדבר שאני אצא מולו שאותו אני מניח בוודאי כפירוד ממני לא יכול להיות שיש בנו קשר מסוים. מי זה ההוא? מי זה? שער העולם, כאילו סין, בסדר, רוסיה, אני יודע, אירופה, נכון? זאת אומרת, טראמפ אמר דבר נורא פשוט, כשאנחנו חותמים על ההסכם הזה אנחנו מזיקים לאמריקה, כן? זאת אומרת, אמריקה רוצה להתפתח וכשהיא מחליטה שהיא מייצרת פחות, מוכרת פחות נפט, שיש לה הרבה נפט, כן, וכולי וכולי, כן, היא עוסקת פחות בנשק, וכן הלאה וכן הלאה, היא מפחיתה את הכוח התעשייתי שלה. כלומר, שהאמנה, נו, איך זה נקרא, אמנת האקלים, כן, וכולי, היא אנטי-פטריוטית. כן, היא נוגדת את הפטריוטיזם האמריקאי. עכשיו, אתם יודעים שזה מה שהוא הביא לעולם. טראמפ הוא פטריוט אמריקאי, כן? אנחנו אמריקה, אני אמריקה, אמריקה זה, נקדם את אמריקה וכו' וכו'. וזה נגד הפטריוטיזם. עכשיו, זאת אומרת, זה כאילו לשים לב למה שקורה בצד השני של הכדור, להשלכות שזה גם אמרו למומחים, זה יזיק קודם לאוסטרליה ולאירופה. אמריקה לא כל כך תיפגע. כן, גם זה אמרו לו, כן? אתם יודעים את זה, כאילו, אתם יודעים את זה, כן? זה כאילו, זה כל מיני חשבונס, כאילו, אני לא מבין בזה שום דבר, אבל המומחים אומרים מכל מיני סיבות, שאני לא יודע,
אפשר לקרוא על זה עוד קצת, תדעו על זה, אם תקראו, תדעו. כן? זאת אומרת, יש מקומות שעתידים להיפגע יותר, כאילו, באופן קיצוני, מאשר... עכשיו, גם רוסיה לא אוהבת את זה. למה? כי היא חושבת שהיא תרוויח מהאסון האקולוגי. כי סיביר תהיה פחות קרה, ואז יהיה להם את כל החיטה בעולם, וכל מיני דברים כאלה ש... כן? יש להם כל מיני מחשבות, לא יודע אם זה נכון, אבל יש להם, הם חושבים ככה. או שהם מספיק חזקים, כדי זה לא יפגע בהם. אין להם כל כך הרבה ים, הערים שלהם לא יוצפו. כן? זאת אומרת, זה תלוי בכל מיני דברים כאלה. עכשיו, מה... ההשקפה של טראמפ בדיוק, בדיוק זה, כאילו, זה, מה זאת השקפה? אנחנו לא, זה לא סיפור אחד. יש הסיפור שלי, יש הסיפור שלהם, אנחנו בתחרות. הוא, כל תמונת העולם שלו, זאת אומרת, זה תחרות בין ימין לשמאל, רפובליקאים לדמוקרטים, בין אמריקה לרוסיה, בין, כאילו, כל העולם נמצא בתחרות. יש אני, ויש הוא, ואתה, וכן, וכו', ובתוך זה, אני צריך לדאוג לאינטרסים שלי. עכשיו, מה שהרב אומר, שהרע בעולם, הסבל בעולם, הרשעה בעולם, הוא נובע מה... באופן יסודי מההשקפה הזאת, שהיא לא מסוגלת לראות אותך בתוך ההקשר הכולל, איך אתה פועל בתוך ההקשר הכולל, איך אתה משפיע עליו, איך אתה תורם לו, איך אתה רואה את הזולת, וכו' וכו'. כן? הפטריוטיות כשלעצמה, הפטריוטיות עדינה, שהיא שמה לב לצרכים של האומה וכו', בסדר. כאשר היא אומרת, לא מעניין אותי מה קורה בעולם, או אני מוכן להיאבק בכל העולם, לחשוב בכלל על ההשלכות, על המכלול, על האחדות, היא תופעה מזיקה, כן? היא מופיעה בצורות שונות כמובן בכל העולם. נתתי דוגמה דווקא מאמריקה, שהיא אמורה להיות דווקא סמל של התפיסה ההפוכה, והמופע הזה היה מופע ברור שהוא בא בדיוק נגד התנועה. עכשיו זה נכון גם בתוך בהקשר חברתי, זאת אומרת באה המפלגה או זה חלק בחברה, כן? זאת אומרת, לי יש לי אמונות מסוימות, אני רוצה שהם יתקיימו עד הסוף, לא מעניין אותי מה קורה באופן כללי, כאילו במרחב הכללי. אני באחת השיחות בישיבה בקורונה, שאולי ראיתם אותה, שדיברתי על העמדה, חלק מהעמדה החרדית לגבי הקורונה, כאילו, כן, דיברתי על ביטוי מסוים שלה, ראיתי בדיוק את הנקודה הזאת, כלומר, בעצם אדם דתי, אז הוא צריך להסתכל על זה ולהגיד, רגע, מה שאני עושה הוא משפיע על הכל, יש כאן תופעה קלית, זה לא כאילו מה שקורה בבני ברק זה דבר אחד, שקורה בתל אביב זה דבר אחר, יש קשר, כן, זה משפיע, צריכה להיות מחשבה קלית, כן, מחשבה של אחדות, פתאום כאילו דבר כזה שאנשים מאוד מאוד דתיים, הם מאוד מאוד פרטיקולריים, מאוד מאוד נפרדים, אני חושב בשדה שלי, בגזרה שלי, אני עושה את החשבון, אני מחליט שבשדה שלי יותר חשוב שהעסק יעבוד, שהחיידרים לא ייסגרו וכו' וכו', אז לא אכפת לי מה קורה בתל אביב, זה לא מעניין אותי, זה לא סוגיה שאני עוסק בה, למרות שזה המון המון השלכות, בסדר, בתי חולים יטפלו וכו', ואם זה יעמיץ על בתי חולים, לא משנה. דווקא אני לוקח את זה כדוגמה של צורת חשיבה, לא שבאופן כללי אני הייתי מהחרדים בקורונה, לא הייתי בצד הזה כל כך, אבל הצורת חשיבה אני מדבר, כן, אני, כאילו לא מעניין אותי, אני עושה את החשבון שלי, כאילו, בתוך העולם שלי. צורת החשיבה הזאת, שהיא השקפה מפרט, אדם לגבי עצמו, אני צריך לתפוס מקום כאילו בתוך הכיתה, בתוך החברה, יכולה, צריך להיות הכי בולט, הכי מרוויח, יכולה. באופן הזה מתחרים, כשאני חושב את עצמי כחלק ממכלול, ואני רואה איך מה שאני מביא הוא חלק ממה שכולם מביאים. אני צריך להיווצר משהו שלם מאוחד, ויש יחסי גומלין, שיש משוב מאחד לשני, אז קורה דבר שלם, וככה נוצר טוב. הרע הוא תוצאה של, והסבל הוא תוצאה של הקונפליקטים שנוצרים כתוצאה מהשקפה מפרדת. הרב אומר לנו את הדבר הבא, הוא אומר, ההשקפה המפרדת, לא שהיא מתבטלת, תשמת לב בפסקה, הוא לא אומר אין השקפה כזאת, אלא הוא אומר בסוף העמוד, כל הערכות שאלות העולם הולכות אל מקום אחד להוציא לפעול את השליטה של ההשקפה האחדותית בכל העולמים, היא הבחירה, היא העיקרית, היא הפרדיגמה שאיתה צריך לעבוד, ולשעבד את השקפת הפירוד אליה. לא שהשקפת הפירוד מתבטלת, אלא שהיא צריכה להופיע כאופן אחד של גישה או של תפיסה בתוך השקפה שהיא השקפת האחדות. כלומר, גם השקפת הפירוד היא, יש תפיסה של החושים, יש תפיסה כזאת של האדם, לכן יש לה מקום, אבל רק יש לה מקום, היא לא הכל. אי אפשר, מה זה קשור למה שאתה שאלת, כן? אי אפשר בלעדיה. זאת אומרת, זה לא שאני אומר שזה רק טעות ויאללה, גמרנו. לא, זה לא נכון. כי יש לפעמים מצבים שבהם צריך להתייחס לעולם כך, כאילו דרך הפירוד ולטפל בו כך וכו'. זאת אומרת, יש גרעין ויש קליפה, יש תבן ויש בר, יש מזון ויש זבל, את הזבל צריך לפנות, את המזון צריך לאכול, זה לא אותו דבר. כן, זאת אומרת, אנחנו מפרידים בין דברים, ויש פושעים שצריך לטפל ומשים אותם בכלא.
כשאני עושה את זה, אני פועל לפי השקפה מפרדת שאומרת שיש רע וצריך לטפל ברע וכו'. אבל אני גם צריך להסתכל על אותה תופעה עצמה בהשקפה המאחדת. היא לא מבטלת את השקפה המפרדת, זאת אומרת, היא לא קיימת. אבל היא לא כל הסיפור. הכל זורם, הכל הולך אל השקפה המאחדת. אני רוצה לקרוא עוד קצת, כי זה יסביר את זה. מנהיגי המדינות וכל הגאונים החברותיים, כלומר, אנשים שהם מנהיגים את התפיסות החברתיות, את האיזמים החברתיים, הם מושרשים ביסוד השקפת הפירוד, בכוח המדמה, המראה את המציאות בתכונתה המפורדה. ואין העולם כדאי עדיין להנהגה הבאה מתוך השקפת האחדות בטהרתה. תוכן אורו של משיח מושב כיסא השם בעולם, וזה שמו אשר יקראו השם צדקנו, בנוי על פי יסוד השקפת האחדות המציאותית, כלומר שהיא ריאלית, שהיא מסתכלת ככה לעולם, כשהיא מתגברת כל כך עד שהיא חודרת בכל הפרטים ובכל העלילות, כל הקורות כולן. תכף הוא יגיד למה זה כך, אבל קודם כל נבין מה שכתוב כאן. אומר, הפוליטיקה, מנהיגי המדינות, הנהגה החברתית, היא בנויה על ההשקפה המפרדת, נכון? כי זה מאבק כוחות. וככה הפוליטיקאים, נכון, הם ככה מנהיגים, הם הפרד ומשול, דואג למגזר הזה, דואג לאנשים האלה, אלה לא, אלה כן, זה כן, זה לא וכו'. נכון, נכון, הפוליטיקה המנצחת בדרך כלל היא פוליטיקה של הפרדה, פוליטיקה של זהות, אנחנו סובלים מזה מאוד, כן, כמובן בארץ, אבל ככה זה עובד, כן? וגם אם זה פוליטיקה לאומית שמנסה לחבר, אז היא בונה את עצמה מול אומות אחרות, כן? בקונפליקט מולם, על גאווה לאומית, על, כן? זאת אומרת, הנהגת המדינות עובדת מאוד על זה, והיא משתמשת, כמו שהרב אומר, בכוח המדמה. כוח המדמה, בשונה מהכוח השכלי, הוא הכוח שגורם לנו לתפוס את המציאות באופן חלקי, דמיוני. נראה לנו שמציין, זה הסיפור, הצדק נמצא פה, האמת נמצאת שמה, כן? הטוב זה אנחנו והרע זה הם, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, ועל זה בנויה צבירת הכוח, הסגסוג, הכבוד הלאומי או המפלגתי, ההצלחה המנהיגותית, אני כן והוא לא, אני לגמרי צודק, הוא לגמרי טועה. זאת אומרת, פוליטיקאים הרי אף פעם לא אומרים, חלק מהצדק נמצא אצלי וחלק מהצדק נמצא אצלו. אם שנינו נשתף פעולה, אז האמת תהיה שלמה. שמעתם פעם, כן? משהו כזה. זה לא, נכון? זה לא בנוי ככה, כן? אז לכן העולם יתואר באופן של נפרדות. פה יש אמת, פה יש טעות או שקר, כן? אני פועל לשם שמיים והוא פועל לשם אינטרסים, נכון? אז כוח המידע מגורם לראות את המציאות בצורה כזאת, גם ברמה האנושית וגם ברמה העולמית בכלל. וככה פוליטיקה עובדת, וכמובן גם זה גורם להרבה נזק, והרב אומר, זה בדיוק ההפך משקפת האחדות, שהיא עיקר השקפה היהודית. מונותאיזם זה לא רק להאמין שהשם אחד, זה להאמין שהעולם אחד. וזה להאמין שזה יכול להיות גם היסוד של הפוליטיקה. וזו בעצם המשמעות של משיח. כן, משיח זה לא זה רק איזה יהודי אחד, שיש לו זקן או אין לו זקן, הוא נראה כמו רבי לובביץ', לא נראה. יש לו חמור, אין לו חמור, זה לא... בסדר, אלה זה סיפורים ביזריים, זה לא עיקר. משיח זה והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. זה אומר שההשקפה האמונית, השם אחד, היא הופכת להיות האופן שבו העולם מונהג. כלומר, שהעולם מפסיק לפעול על פי עקרונות של הפרדה, של פיצול, של קונפליקט, כאילו, כן? והוא נוהג על פי העיקרון של האחדות. האחדות הופכת להיות מה שמנחה את ההנהגה החברתית והמדינית. ככה בני אדם חושבים אחד על השני, ככה מפלגות, אולי לא יהיו מפלגות כנראה, חושבות אחת על השנייה, ככה אומות חושבות אחת על השנייה. זאת אומרת, זה האופן שבו זה עובד. כן? עם ישראל, עם כל הקושי שלו, והצורך שלו לעמוד על דעתו ועל גורלו בעצמו, ולהגן על עצמו, וברור, וזה דרש מאיתנו איזו תנועה של פירוד, כאילו של התכנסות לתוך עצמנו, בסוף צריך להביא לעולם את הבשורה הזאת, כמו שהוא הביא לעולם את הבשורה שיש אלוקים אחד, צריך להביא לעולם את הבשורה שהעולם הוא אחד, כן? והאחדות הזאת היא אחדות אלוקית. אז למה זה לא עובד? למה ההיסטוריה ובני אדם פועלים לא לפי ההשקפה המאחדת, בדרך כלל, לפי ההשקפה המפרדת? אז הוא כותב, הסתלטרותה של השקפת האחדות היא דבר מוכרח, כי עם כל האיחוד שבהוויה, עם כל שהכל הוא באמת טוב וגמור מצד ייחודו, אין אותו הטוב של העלייה התדירית מתבטל, ואותה העלייה התדירית מתגוונת היא בהתעדנות של כל מצוי פרטי והתעלותו. כל מה שההערה, מה כתוב פה? צריך להיות האחדותית, לא? האחדותית מתגלה
אין הדחיפה והבירור להעלאת כל פרט ולהחזרת כל רע לתום מתעצם כל כך. החדוותית כתוב? מה כתוב? יש לכם את המקור? אולי? אני חושב שזה אחדותית, לא נראה לי חדוותית, זה לא... יכול להיות, אבל זה לא נראה לי. שהכוונה היא הרי אחדותית מתגלה, אין הדחיפה והבירור להעלאת כל פרט ולהחזרת כל רע לתום מתעצם כל כך. על כן, היתרות של ההוראה האחדותית היא השולחת את החטיבה הפנימית, את המהותיות העצמית של המאור המאחד אל המעמקים של הפירודים. והם הם החבלים והמצוקות הגורמים את ההוראה העליונה להיגלות. ניצוצי הקודש המפוזרים בתאומות החושך מתלקטים אחד על אחד על ידי הירידה של ההוראה העליונה האחדותית בתוך המכה הסתר של השקפה המפרדת. הנס של התגלות האור של חיי האחדות באדם ובעולם, עם תהלוכות מוסרו וכל שאיפותיו יותר עמוקות, מקיפות ומלאות את הכל, חיו בישראל. ועמו ישראל חי וקיים לעד, שם השם אלוקי עולם עליו יקרא, ובאור פניו יהלך, השם אלוקיו עמו, ותרועת מלך בו. אבל כרגיל, לסיום בפסוקים בא לבטא, כשהפסוקים האלה אולי אומרים את זה, הם מבטאים את הרעיון הזה. אבל מה כתוב כאן? שאחרי שהסברנו את יתרונה, של ההשקפה האחדותית, את עליוניותה, זה שהיא בעצם המבט הנכון והעיקרי למציאות, אז הרב כדרכו אומר, וזו דרך המחשבה המאחדת שלו, תראו את הפרדוקס שבאמירה כאן, אבל הוא בדיוק מה שהוא, זה בדיוק דרך המחשבה שלו. ההשקפה המאחדת חייבת לתת מקום גם להשקפה המפרדת, אחרת היא לא מאחדת. נכון? זאת אומרת, אם היא מוציאה את ההשקפה המפרדת, אומרת, היא לא נכונה, היא בעצמה יצרה פירוד, נכון? היא לא יכולה לנקוט בעמדה כזאת. כלומר, אפשר היה להגיד, טוב, השקפה מפרדת היא טעות. זה אולי קשור לשיעור הקודם שאתם שמעתם, כן? זאת אומרת, כאילו, השקפה של הרב קוק באופן פרדוקסלי, אפילו על הפוסט-מודרניזם, כאילו שהוא ההפך מאחדות, היא חייבת להגיד שיש לזה איזשהו מקום. נכון? אבל זה ההפך מאחדות פוסט-מודרניזם. הרי פוסט-מודרניזם זה פירוק. נכון? זה עולם של נרטיבים, זה עולם של אין אמת, שאין אותו, אז איך זה יכול להשתלב עם האחדות? באיזשהו מקום? יש תפקיד גם להשקפה הזאת, היא עושה משהו, היא תורמת למשהו, כן? זה לא שהיא נכונה כשלעצמה, כמו שגם השקפה המפרדת, זאת אומרת, נכון, היא לא נכונה כשלעצמה. כן, נכונה כשלעצמה זה השקפה האחדותית, אבל יש מקום להשקפה הזאת, יש העולם נתפס ככה, שאדם רואה ככה, שיש כוח מדמה, שהוא גרנו לראות את העולם לא בשלמותו, יש לזה תפקיד? אז כנראה שיש לזה תפקיד. טוב, לענייננו, תפקידה של ההשקפה המפרדת, כן? שהיא מחלקת את העולם לחלקים, שהיא גודרת את האדם בתוך האגואיזם שלו, שהאינדיבידואליות תופסת מקום מאוד מאוד חזק וכו', ואז נוצרים קונפליקטים ויש הדגשה לסבל וכו', למה היא גורמת? היא גורמת לכך, כמו שנזכר קודם, שיש מאבק, שיש התעלות, שיש תיקון, שיש תשובה. הרי היינו רואים את העולם כאחדות כל הזמן. בוא נגיד לך, נגיד שהיינו מסתכלים על חילונים רק בתוך ההשקפה המאחדת. סבבה, כמו שאתם אומרים, כן? הכל סבבה, נכון? אין שום בעיה, נכון? הכל טוב, נכון? זה היה צריך להיות, תמיד היה צריך להיות, מה הבעיה, נכון? כן? אני מיד, נגיד שהייתי רואה את בין הנאורים המורד, כן? ואני לא יודע, משבר ערים, שובר עושה איזה, כן? לא יודע, צריך לקחת את זה, זה משהו גרוע שבין הנאורים עושה, לא יודע, או... מה זה? גנב את הרכב, בסדר? לא יודע, משהו כזה, כן? מדבר בזמן הזמירות. לא, עד כדי כך גרוע. הרגיל אמר שזה יותר גרוע, בקדושה. לא, אני לא חושב שיש מישהו כזה. אתה ראית שיש נשים כאלה? לא, לא אצל. למה ללכת כבר רגע עד הקצה? תן משהו יותר. עבודה זרה. עבודה זרה, אוקיי. אין. לא. רואה שאתה צטעים טראומה משבת, אני דבר מחר עם הרב גיל, אני מבין שהיה. טוב. קיצור, עושה משהו כאילו שם נורא, כן? אז אני אומר, טוב, זה חלק מההתבגרות. ישר אני אומר, חלק מההתבגרות, זה טוב זה וכו'. אז זה לא יתקן. אין מאבק, לא קורה שם כלום. כלומר, העולם בנוי על זה שיש חלקים מקולקלים, ויש טעויות, ויש בחירות שגויות, ויש דברים שלא עובדים וכולי, והם יוצרים את הדינמיקה של התיקון, שהיא הטוב של העלייה התדירית. כלומר, שיש כל הזמן עלייה, שיש כל הזמן תיקון, שיש כל הזמן תנועה. אם אני מסתכל ישר מהסוף, וכן, וזה שוויון נפש כזה, הכל בסדר, אז הדברים נשארים במקום. זאת אומרת, אפשר להגיד כך, שבאופן פרדוקסלי,
אם היינו מסתכלים על העולם רק דרך ההשקפה המאחדת, כלומר היינו מוותרים על על הסבל של הסבל, על תחושת הרוע של החטא, על האיום שבקלקול, כן וכולי, אז הם לא היו מצטרפים לתוך האחדות, כי לא היה תיקון, כי לא היה מאבק איתם, כי לא היינו משפרים, כי לא היינו וכולי. זאת אומרת, הם מקבלים את המשמעות החיובית שלהם בתוך התהליך, דווקא מפני שאנחנו מתרגשים מהם, שהם מעצבנים אותנו, שהם כואבים לנו, כלומר שאנחנו רוצים לתקן אותם, כלומר בתוך ההשקפה המפרדת. עכשיו יש פה פרדוקס, אתם מבינים שזה... זאת אומרת, כדי שהטוב שבדברים הפרטיים יתגלה, כלומר כדי שהוא יהיה לו תפקיד בתוך השקפת האחדות, אנחנו צריכים להסתכל על העולם גם מתוך הפירוד. אז לכן הרב אומר, יש לנו רגשות. לכן אנחנו לא רק חושבים בשכל. אנחנו מרגישים, וזה כואב לנו. אנחנו סובלים. ולכן יש לנו תחושות מוסריות שהן בנויות בתוך העולם של הפירוד. וכשאדם עושה רע, אנחנו מרגישים שזה רע, ואנחנו כועסים על זה, ואנחנו נחמים נגד זה. כן? זאת אומרת, זה צריך להופיע שם, כן? אנחנו לא אומרים, טוב, זה חלק מהתהליך של הבירור וכו' וכו', ומסתכלים על זה בשוויון נפש. לא. כן? זאת אומרת, זה מקומם אותנו, ואנחנו צריכים אנחנו צריכים לקום על הרגליים, אנחנו צריכים לפעול. והאינסטינקט הזה שהוא אינסטינקט כמעט חייתי, כאילו, כן? של האינטואיציה, של האינסטינקט המוסרי, כן? ושל הרגש, כן, וכולי, שהוא מרגיש את הדברים כשלעצמם, את הכאב ככאב, את הרע כרע, את החטא כחטא וכולי, הוא בעצמו מפעיל את מנגנוני התיקון, השיפור וההתעלות, שמאפשרים לדברים הרעים להפוך להיות חלק מהתהליך החיובי. מאפשרים למחלה להיות שלב בדרך לבריאות, בדרך לתיקון של הגוף, כן, אחרת, מחלה זה בסדר, אין שום בעיה, כן, כי אנחנו יודעים, כבר יודעים את זה מראש, לא, זה לא נכון. כן? זאת אומרת, שההשקפה המפרדת, היא חייבת להיות, היא חייבת להופיע. אי אפשר לחיות את העולם בלעדיה. כן, הרב קוק מוציא מודעות בימי חייו, יש לו דברים מאוד מאוד חריפים על חילול השבת. כן? חושבים שהרב קוק רק אמר דברים טובים. איך, כמו שבימי הפשקבילי, ימי השיעורים, כן? אז לא בדיוק באותו נוסח, הוא לא התבטא כך, אבל פלצה, חזתנו, כן? כל מיני שלהם חלחלה. במחננו, כן? שבר על שבר או שברנו, או כל מיני כותרות כאלה. אז יש לו גם כותרות מאוד חריפות על חילולי שבת, איך נהייתה כזאת בישראל וכו'. מה, אבל שכחת מה שכתבת על החילונים, כמה החופש שלהם חשוב, וכמה זה בכלל בגלל שהתורה צריכה להתעלות וכו'. כל הדברים נפלאים שהרב כותב בכל מיני מקומות. זה, הוא כותב כשהוא מסתכל על זה מרחוק, דרך האחדות, אבל הוא יודע שבמציאות הרגש צריך לפעול. הסימון של השליט צריך להיות כדי שזה יוכל לעבור לידי תיקון, כדי שיקרה משהו בעולם. כלומר, אנחנו זקוקים לשני המבטים בבת אחת, כן? אי אפשר ישר לעבור כאילו, למקום שבו בתוך שלוות נפש אנחנו מסתכלים ואומרים, הכל בסדר, הקדוש ברוך הוא התכוון שהכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר, כי אז העולם לא עובד, אז העולם לא מתקן, אז אין התעלות, כן? התהליכים לא קורים. ולכן זה לא שאנחנו מוותרים על ההשקפה המפרדת, אי אפשר לוותר עליה, כן? זאת אומרת, ככה מחנכים, ככה מתקנים את החברה, ככה מתקנים את המידות, ככה עובדים, כאילו, כן, שמסיים לב. אבל יש עומק נוסף, כן, כן, שהוא מעבר לזה, שהוא מאפשר לנו לפעמים תוך כדי תנועה ולפעמים בדיעבד להסתכל על תהליכים ולהגיד, זה התפקיד שזה. או תוך כדי תנועה להגיד, נכון שאני נלחם נגדו, אבל בעומק אני יודע שגם יש לו תפקיד. נכון שאני חושב שאני צודק ושהמפלגה שלי צריכה לנצח, או האמת שלי צריכה וכו' וכו', ולכן אני, אבל אני יודע שבסוף זה טוב שהוא נמצא שם, כן, זה, בלי זה משהו היה חסר, כן, זה מה שאנחנו מנסים לומר. כן. מה עכשיו שעה ורבע? שבע. מה זה? שעה ורבע. שעה ורבע. וגם שאלה, האם אפשר לתאר את זה פחות או אחדות או פירוד, אלא להגיד שבאחדות יש דרגות. זה לא שאני חושב שכל האנשים הם אותו דבר, אלא אני מבין שיש תפקיד גם לאלה ש... זאת אומרת, אני רואה תפקיד נניח על החילונים. זאת אומרת, זה לא שיש... זה לא שאין תפקיד לחילונים, אתם אומרים, אנחנו מבינים, אנחנו רוצים שהם יותר יתקרבו לתפיסה הגבוהה, ואז זה לא להגיד, אם אני תופס את זה בתור אחדות, הכל בסדר איך שלי ככה, אלא אם תופס את זה בתור אחדות, אז אני תופס כאילו, אני חושב, האם באמת חייבים להגיד שזה כל כך דיכוטומי, או אחדות ועד הכל בסדר והכל עומד מנוחות, או פירוד ועד לשנה לי רק להתנגח ולהגיד שאני חושב.
אני אגיד לך, אתה גם צודק, אבל אני לא הייתי מוותר בשום אופן על ההשקפה המפרדת כפי שהיא, כלומר שהיא מנתחת את הדבר כשלעצמו, אומרת, זה שלילי, זה לא טוב, זה גורם נזק, כן וכו'. זאת אומרת, יש מקום לזה, זאת אומרת, לא לטשטש גם את ההכרה הזאת במסגרת התהליך החברתי, המוסרי, הפנימי, וכו', חשוב כשלעצמו. זה נכון שגם באחדות יש מדרגות, כן? אבל זה כבר שם את זה בתוך הרצף של ה... אבל יש גם הסתכלות על הדבר, על התופעה עצמה. זה מעשה רע. זה גורם נזק, כן? זה שמה שהשקפה המפרדת עושה, היא מאפשרת טיפול, היא מאפשרת התייחסות חברתית, היא מאפשרת קבלת החלטות ברמה הפוליטית, היא מאפשרת לי לתקן את החלקים שבי, כן? היא מניעה משהו. גם אם בהצטרפות ההשקפה המאחדת, אני יכול לראות אחרי זה עוד משהו, אני יכול להגיד על זה עוד משהו, ולפעמים אני צריך להגיד את שני הדברים בבת אחת, כאילו, כן, זאת אומרת, אני הולך להילחם עם התופעה שלי הזאת עד הסוף, תוך כדי שאני יודע שאני זקוק לה, שבמסגרת האחדות זה צריך להיות. אבל אני יכול להיות זקוק לה, ותוכל למעט תפקיד חיובי, רק אם אני אבק בה במקביל, כשאני רואה את הנזק שיש בה. כן, זה נכון, זה מחשבה פרדוקסלית, אבל... יש תפקיד מאוד מאוד משמעותי לפרדוקסליות הזאת, אנחנו רואים את זה בשטחים שונים. נתתי קודם דוגמה משטח החינוך, זה מאוד משמעותי בחינוך. אני רואה מישהו במחנך, רואה שמישהו בא, ילד עושה מעשה רע, או עושה מעשה שאי אפשר להסכין וכו'. אז הוא פועל, הוא נכנס בו וכו'. תוך כדי הוא מחזיק בראש שזה חלק מתהליך ההתפתחות שלו, ויש לזה תפקיד חיובי גם בהתפתחות החברתית של הכיתה, בעצמאות, בגיבוש הזהות וכו' וכו'. אבל הוא גם פועל את כל הפעולות וכו'. זה מאפשר לו להחזיק גם זה שהוא מגיב, אבל גם זה באיזשהו מקום שהוא אוהב, שהוא לא שוכח שהוא רוצה אותו, שהוא לא מאבד אותו, כן וכן הלאה וזה. להחזיק את זה נכון, כאילו, כן? ומי שמולו צריך לראות את התגובות הממשיות שלו, כן? כן, אבל התיקון שיכול לצמוח לא יקרה. זה נכון, כאילו, התיקון שיכול לצמוח, המשהו שאני יכולתי לתקן, הרי זה מה שהוא אומר לאסתר, ואת ובית אביך תובדו. פה תהיה החמצה. ההתעלות שנוצרת מתוך זה שאדם נאבק עם המציאות, בא לתקן אותה, רואה את תפקיד שלו בה וכו', לא תקרה אותו דבר אצל יוסף. זאת אומרת, אם הוא לא יתקן מה שצריך לתקן, כן, אז משהו במציאות יהיה חסר, כן, או הוא צריך לחכות לעוד שלבים אחרים כדי שהוא יתקן. אבל אתה מסוגל, מתי לא אחיות אלא התיקון שלו? התיקון של הדברים שבדרך, כן. זה מה שהוא אומר, כן, זה המושג שמשתמש בו. זה אני אסיים ברשותכם. איך אותו הטוב של, אין אותו הטוב של העלייה התדירית מתבטל. אותה עלייה תדירית מתגוונת היא בהתעדנות של כל מצוי פרטי והתעלותו. כלומר שכל אחד מצוי יש לו קיום בפני עצמו, ויש בו פחות ויותר, ויש בו רע וטוב, והוא עובר תהליכים. ואז אתה מסתכל על האחדות, אתה לא רואה שהכל נראה אותו דבר. אלא יש המון המון תהליכים, יש המון המון דברים שונים. והגיוון הזה הוא גיוון של התעלות מידית, וביחד הוא מצטרף. התיקון הזה, והתיקון הזה, והתיקון הזה, והתיקון הזה. אנחנו נסתפק בזה.